שלום לדוקטור טל פאבל, מומחה לאומי סייבר והמכללה האקדמית כנרת. שלום, שלום לך, יוסי. איתך אנחנו מדברים בעקבות האיומים ברשת, כל אחד שיש לו מחשב ופרטים, כך ראינו כל השבוע האחרון המפלגת מרת, האם זה באמת מסוכן? השאלה היא באיזה אופן למי? בשורה התחתונה, האם אנחנו ניצבים בפני שואה דיגיטלית? כלל וכלל לא. וסביר להניח שזה יהיה כמו בשנים קודמות, כמו בשבוע החולף לפני האירוע הזה, הרבה מאומה על לא מאומה. מהטעם הפשוט שאנחנו בינתיים יכולים לראות שיש פריצה קצת לאתרים, השחתה של אתרים, פריצה לחשבונות פייסבוק של אנשים, אבל אין בדברים הללו כל איום, לא על אדם פרטי, לא על ארגון וגם לא על מדינה כמובן. כלומר, גם אם יפרצו לאדם לחשבון הפייסבוק שלו, זה לא מסוג לדברים שיפיל אדם על דרכיו. כמובן, בהקשר של מדינה, במהלך הדקות האחרונות התפרסמה רשימה הובאה טענה לכאורה להדלפת מידע מאתר הכנסת. מה שהיה שם זה רשימת חברי כנסת שחלקם, אני חושב ששכחו מתי הם היו חברי כנסת. בכללם זה מיכאל איתן, אורית אדסו וכדומה. ומה חיפה שם היה את הפרטים האלו? רק שמות שלהם? כן, כן, שם ואימייל, דברים שאתה יכול להוציא מאתר הכנסת. אבל זה בדיוק המקום הזה של ליצור פאניקה על כלום. כיוון שרשימה כזאת של חברי כנסת אפשר למצוא באתר הכנסת בצורה חופשית. כן, השאלה היא, אם אנחנו מדברים, אפילו נניח אני הולך לסופר ומעביר את כרטיס האשראי שלי, מה הסיכוי שיום אחד אותם ארגוני טרור יחדרו לאותו רשת שבה אני מעביר את כרטיס האשראי או חברת האשראי, שבאמת הצליחו... זו שאלה מצוינת. עכשיו, האם הדברים האלה קיימים ברחבי העולם? בהחלט. וגם הדוגמה הזאת שאתה נתת כדוגמה אולי תיאורטית הייתה במהלך השנה האחרונה לא בבית עסק אחד ולא רק לא בבית עסק, לא ברשת אחת שבמהלכה נגנבו מאות אלפי לא מיליוני כרטיסי אשראי בדיוק בצורה הזאת שתיארת. וזה לא בהכרח צריך להיות על ידי טרוריסטים, זה יכול להיות על ידי גורמי פשיעה שמעוניינים בכרטיסי אשראי. אבל האם זה המקום שבו אנחנו ניצבים בפניו בימים אלה ומחר? אני מטיל ספק מאוד מאוד גדול בכך, מכמה סיבות. א', כי אנחנו רואים מה היה בינתיים בימים האחרונים, כמו שתיארתי, עדפות של מידעים, הרבה מניפולציה ולוחמה פסיכולוגית, שימוש במידע ממוחזר, שימוש במידע חלקי ומעוות בחלקו מהשנים האחרונות. ואנחנו רואים שדברים דומים עוד לנו בשנים האחרונות. כלומר, מה שאתה אומר של היכולת להיכנס למערכות מרכזיות, מערכות מידע מרכזיות, או מערכות תפעוליות אפילו, כאלה ששולטות על התחבורה, על הבנקאות, על האנרגיה, על התקשורת שלנו, ואותן לשבש, לפה הדרך מאוד מאוד ארוכה. עכשיו, אני לא אגיד שהמערכות הללו אינן חדירות בכלל. אני רק אומר שיש, אני לא יודע מספיק, אבל יש לא מעט גופים בארץ שזאת מטרתם וזה עיסוקם לעקוב ולמנוע פריצה וכניסה למערכות מחשב של גופים כאלה. עכשיו, תראה, איפה באמת, לאן הוא מצליחים להיכנס? לכל מיני אתרים פרטיים, מסחריים, עסקים קטנים, שבהם רמת ההבטחה אינה גבוהה. ואני רואה אתרים כאלה. בדקות האחרונות אפילו ראיתי שהצליחו, ככל הנראה, את האתר של המסרגז. אז הצליחו את האתר של המסרגז. זה אומר שיפגעו בפעילות השוטפת? אולי במוניטין פגעו, ואתר בינתיים כבר ירד. אז יש כאן, צריך לקחת את הדברים מאוד מאוד בפרופורציה.
האם מה שהולך להיווצר כאן זה שואה דיגיטלית? כלל וכלל לא. שואה דיגיטלית תיווצר ביום שגורם כזה או אחר יצליח לחדור לתוך מערכות מידע או למערכות תפעוליות ולהשתלט עליהן ולעשות מניפולציה שתשבש את החיים הפיזיים שלנו בתור אנשים שחיים במדינה מודרנית שנשלטת מחשבים. וזה נשלטת מחשבים לצורך הרמזורים והבריאות והבנקאות. טוב, כלומר, לפעמים אנשים חושבים שמתקפת טרור של אינטרנט רק מי שיש לו אינטרנט בבית, במחשב. היום הכל כמעט עובד על אינטרנט, גם לשיחת טלפון שלנו. נכון. טלפונית יושבת על אינטרנט. אבל דבר אחד חשוב לי להבהיר. סייבר זה לא רק אינטרנט. המרחב הקיברנטי, מרחב הסייבר, זה העולם המודרני שלנו, כמו שציינתי, שנשלט על ידי מערכות מחשב. כי מערכת המחשב של בית חולים היא לא בהכרח קשורה לאינטרנט, אבל היא נשלטת מחשב. ביום שבו יצליחו לצורך העניין להיכנס למערכות המחשב של סופרמאסי, כמו שציינת, הבנק או בית חולים, ולשבש את הפעילות שלהם באמצעות שיבוש פעילות המחשבים, זה יום הדין, זה באמת שואה דיגיטלית. אבל אנחנו לא שמה, מהטעם הפשוט של א', יש מספיק ארגונים שזאת מטרתם וכך הם מוצאים. לא רק ברמה של חברות הבטחה, אלא בדיוק, גופים ממלכתיים שונים שמטרתם לוודא שלא נגיע ליום הדין שכזה, שבו הפעילות הפיזית שלנו תשובש, לא כי לא יהיה לנו אינטרנט, אלא הפעילות הפיזית היומיומית שלנו תשובש, כי מישהו יצליח לחדור למערכות מידע או מערכות תפעוליות, ולשבש אותן ובתוך כך לשבש את החיים. לדוגמה, זה לא שאדם מחליף את הרמזורים מאדום לירוק, אלא יש מחשב שעושה את זה. ביום שמישהו יצטרך להיכנס למחשב ולשבש את הפעילות ולשים את כל הרמזורים בגוש דן על ירוק, יכול להיות מאוד לא נעים. אבל, יש גופים שזאת מטרתם לוודא ולדאוג לכך ברמה יומית, ולא רק בעיתות כאלה, אלא ברמה יומית שוטפת, שזה לא יקרה. האם מה שקורה בימים האחרונים ומה שיקרה מחר קרוב למקום הזה? כלל וכלל לא. כל מה שאנחנו רואים זה מקומות של הרבה מאוד, קודם כל דברים שקשורים במידע, ולא דברים שקשורים בשיבוש החיים שלנו הפיזיים. אנחנו לא רואים דברים כמו פריצה למערכות בנקים וגניבת נתונים, או פריצה למערכת הרמזורים והשבתת הפעילות. זה ממש לא המקום. למרות שגם על זה היה בתקופה שנה האחרונה סיפור עם בנק לאומי, מאוד, אבל לזה אנחנו... נכון, זה לא אומר שאי אפשר, או זה לא מקום שאולי יהיה בו בעתיד. אבל אם אנחנו מדברים על האירוע הספציפי הזה, זה לא המקום שבו אנחנו נמצאים. כל מה שיש זה הודעות על פריצות לאתרים מסחריים, עסקיים ופרטיים קטנים ובינוניים, הדלפות מידעים שעל פי רוב מידעים, בדיוק כמו שראינו לגבי החברי כנסת, זו דוגמה קלאסית. לא רק שזה לא הדלפה כי המידע הזה קיים וזמין, אלא זה מידע ישן ולא ערכי. אז חשוב באמת לקחת את הדברים בפרופורציה, אנחנו לא ניצבים לפני שואה דיגיטלית, לפחות בכל האמור בפעילות הזאת של העת הזאת, לימים האלה. אבל ביום שבו יצליחו גורמים כאלה ואחרים, זה לא גורמי טרור, זה גם גורמי פשיעה, זה לא בישראל, אלא בכלל בעולם, להשתלט על מערכות מחשב ולשבש את הפעילות שלהם, ובתוך כך לשבש את החיים הפיזיים שלנו, זה כבר ליגה אחת וזה סיפור אחר, והדברים הללו, חשוב לדעת, הדברים האלה בעולם, ברחבי העולם, קיימים. הדברים האלה קיימים, והחוכמה שלנו, גם כאנשים פרטיים, גם כבעלי עסקים, גם כעובדים בחברות, להיות מאוד מאוד מודעים להתנהלות שלנו. אוקיי. דוגמה באמת קטנה לסיום. אנחנו כמשתמשי המחשב, החוליה חלשה, כיוון שמאוד מאוד קל לעבוד עלינו, לשלוח לנו מיילים נגועים, שאנחנו נפתח אותם,
ועל ידי כך אנחנו נכניס וירוסים וכל מיני מראים בישין לתוך המחשבים של הארגון שלנו, ויגרם נזק ואפילו גניבה של כספים. חשוב מאוד שאנחנו, המשתמשים, נהיה מודעים לפעילות שלנו, הן בעיתות כאלה והן בכל ימות השנה. אני מודה לך מאוד, דוקטור טל פאבל, מומחה לאומי ישראל ובמכללה אקדמית כנרת, שיהיה לך חג שמח. גם לך, חג שמח לך ולכל המאזינים. תודה רבה.